שלום לכל המאזינים. את השיעור הזה נקדיש לשלב זבולוני, לעילוי נשמתו, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, מאבטח שנרצח בצומת הגוש, רבי רמי לוי, אדם שהכרתי מקרוב. אני אפתח בדברי הנביא יחזקאל, בפרק למד. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, הנבא על רועי ישראל. הנבא ואמרת עליהם לרועים, כה אמר אדוני אלוהים, הוי רועי ישראל, אשר היו רואים אותם, הלא הצאן יראו הרועים. הם רואים את עצמם, אבל הרועים צריכים לראות אותם. זה מה שאומר, הוי רועי ישראל, אשר רואים אותם, את עצמם. הלא הצאן יראו הרועים, הרי הרועים צריכים לראות את הצאן, והם לא רואים את הצאן. מה שהמפרשים מסבירים, הרד"ק מסביר, רועי ישראל, הכוונה היא למלכים. הכוונה היא, בפירוש אחר, זה לפרנסים, כן? כמו שאומר רש"י, על רועי ישראל, על פרנסי ישראל. זאת אומרת, מדובר כאן על המושלים, על השלטון, על מנהיגים. הלא הצאן יראו הרועים, את החלב תאכלו, את הצמר תלבשו, הבריאה תזבחו, הצאן לא תראו. כך שואל הנביא, האם את החלב של הצאן אתם אוכלים בעצמכם, את הצמר אתם לובשים בעצמכם, את הבריאה, את הצאן הבריא, כן? אתם לוקחים אותו וזובחים אותו, כן? הבריאה תזבחו, הצאן לא תראו. שואל הנביא, את הצאן אתם לא תראו? הרי אתם הרועים, אתם המלכים, אתם הפרנסים. את הנחלות לא חיזקתם, ואת החולה לא ריפאתם, ולנשברת לא חבשתם, ואת הנידחת לא השיבותם, ואת העובדת לא ביקשתם, כן? ובחוזקה רדיתם אותם ובפרך. אז בא הנביא בשם השם, הנביא יחזקאל, ותובע מההנהגה של המלכים, כן, אנחנו תכף נראה לאיזה תקופה מדובר פה, כן? את הנחלות לא חיזקתם, את החולה לא ריפאתם, ולנשברת לא חבשתם, את הנידחת לא השיבותם, את העובדת לא ביקשתם, ובחוזקה רדיתם אותם בפרך. ותפוצנה מבלי רועה, ותהיינה לאוכלה, לכל חיית השדה, ותפוצנה. אז הצאן, הרועים לא רואים אותם, הם נפוצו על פני השדה, כן? ותהיינה לאוכלה, לכל חיית השדה. חיית השדה אכלה את הזאבים, הדובים, האריות, באו ואכלו את הצאן. ישגו צאני בכל ההרים, ועל כל גבעה רמה, ועל כל פני הארץ נפוצו צאני, ואין דורש ואין מבקש. לכן רואים שימו את דבר אדוני. כן, לכן בא הקדוש ברוך הוא ואומר, מפי הנביא יחזקאל, לכן הרואים שימו דבר אדוני. חי אני נאום אדוני אלוהים, אם לא יען היות צאני לבז, ותהיינה צאני לאוכלה, לכל חיית השדה, מאין רועה, ולא דרשו רועי את צאני. כן, ויראו הרועים את עצמם, אותם, ואת צאני לא ראו. לכן הרועים שימו דבר אדוני, כה אמר אדוני אלוהים, הנני אל הרועים, ודרשתי את צאני מידם, והשיבותי, והשבתים, הוא ישבית אותם, מראות צאן, ולא יראו עוד הרועים אותם, והצלתי צאני מפיהם, ולא תהיינה להם לאוכלה. זה קצת מזכיר לנו את ההתנהגות של הצמרת הביטחונית והצמרת המשפטית, עם
למעשה עם השליטה של ראשי השמאל בישראל, שלא אכפת להם שהצאן, שעם ישראל יהיה לאוכלה, ולא אכפת להם עיקר להגיע לשלטון ולנצל את העם, כן, להגיע לשלטון, לנסות ליצור הפיכה. כי כה אמר אדוני אלוהים, הנני אני ודרשתי את צאני וביקרתים. כבקרת רועה אדרו, אני אדרוש, כמו הקדוש ברוך הוא עכשיו, כה אמר השם, אני עכשיו אדרוש את הצאן, אני אבקר אותם, אני אבדוק אותם, כבקרת רועה אדרו, כמו שהרועה מבקר את הצאן ורואה ביום היותו בתוך צאנו נפרסות. כן אבקר את צאני והצלתי אתהם מכל המקומות אשר נפוצו שם ביום ענן וערפל. כאשר החושך, הענן, הערפל, כאשר השקר והתרמית וההונאה כיסו את השמיים. והוצאתי מן העמים וקיבצתי מן הארצות. את מי? את עם ישראל. הוצאתי מן העמים, קיבצתי מן הארצות, והביאותים אל אדמתם, וראיתים על ערי ישראל באפיקים ובכל מושבי הארץ. במראה טוב אראה אותם, ובערי מרום ישראל יהיה נביהם. שם תרבצנה בנווה הטוב, ובמראה שמן תראינה על ערי ישראל. אני אקבץ אותם, את צאני, אומר הקדוש ברוך הוא, מכל העמים, אני אביא אותם לערי ישראל, אני אראה אותם במראה הטוב, כן, מרום ישראל, הם ירבצו, כן, ושם תרבצנה בנווה הטוב, ובמראה שמן תראינה על ערי ישראל. אני אראה את צאני, ואני ארביצם נאום אדוני אלוהים. את העובדת אני אבקש, את הנידחת אני אשיב, לנשברת אחבוש, את החולה אחזק, את השמנה ואת החזקה, כן, שהזיקה לאחרים, אשמיד, אראנה במשפט, ואת אתנה צאני, כי כה אמר אדוני אלוהים, הנני שופט בין שא לשא, כן, לאלים ולעתודים. כמובן שמדובר פה במשל, הרי צאן בית ישראל, זה צאנו של הקדוש ברוך הוא, וכל הרועים, הפרנסים, המלכים שרואים אותם, עתידים לתת את הדין על מה שהם עשו, כשהם פגעו בצאנו של הקדוש ברוך הוא. כי מדובר בעם הקודש, מדובר בעם ישראל. המעט מכם, המראה הטוב, תראו, ויתר מראיכם תרמסו ברגליכם, ומשקע מים תשתו, ואת הנותרים ברגליכם תרפשון. כאילו אתם לוקחים את מה שנראה לכם טוב, ואת שאר המראה אתם פשוט רומסים ברגליכם. וצאני מרמס רגליכם תראינה, ומרפש רגליכם תשתנה. אז הצאן הם ישתו את מה שאתם רמסתם ברגליכם. לכן כה אמר אדוני אלוהים עליהם, הנני אני ושפטתי בין שא בריאה ובין שא רזה. יען בצד ובכתף תהדפו, בקרניכם תנגחו כל הנחלות, עד אשר הפיצותם אותנה אל החוצה. והושעתי לצאני, ולא תהיינה עוד לבז, ושפטתי בין שא לשא, והקימותי עליהם רועה אחד, וראה את עבדי דוד, הוא יראה אותם, והוא יהיה להם לרועה. ואני אדוני אהיה להם לאלוהים, ועבדי דוד נשיא בתוכם, אני אדוני דיברתי, וקראתי להם ברית שלום, והשבתתי חיה רעה מן הארץ, וישבו במדבר לבטח, וישנו ביערים, ונתתי אותם, וסביבות גבעתי ברכה, כן? והורדתי הגשם בעיתו, גשמי ברכה יהיו. ונתן עץ השדה את פריו, והארץ ייתן יבולה, והיו על אדמתם לבטח, וידעו כי אני אדוני בשוברי את מוטות עולם, והצלתי מיד העובדים בהם. למעשה מדובר כאן בתקופה שבה הקדוש ברוך הוא הולך להביא את דוד עבדו, שהוא יראה אותם. מדובר בתקופה של הגאולה. זאת אומרת, מדובר כאן על ביקורת כלפי הרועים בדור שלנו. על הרועים שלא רואים את עם ישראל.
ולא עושים את מה שצריך לעשות, ורואים את עצמם, ואוכלים את שמנם ואת חלבם של הצאן, ולוקחים וגוזזים את הצאן כדי לקחת את הגז לעצמם. אז יש כאן ביקורת קשה על הרועים באחרית הימים, והקדוש ברוך הוא הולך להביא את דוד עבדו. אני באמת כדי שנוכל יותר להעמיק, דיברנו בפעם הקודמת, בשיעור הקודם, על המהויות, מי זה ערב זער, מי זה ערב רב. דיברנו על זה שיש הבדל בין ישמעאל לבין שבעת העממים, ואלה מהויות שקיימות גם בתקופה שלנו. ודיברנו על זה שעם ישמעאל אפשר אולי לעשות שלום, כהסכמי אברהם, אבל אי אפשר עם שבעת העממים לעשות שלום, בדרך כלל עליהם נאמר לא תחיה כל נשמה, וכמובן שבתקופת יהושע הרי לא חיסלו את כל שבעת העממים, והם נשארו לרועץ לעם ישראל, כפי שהתנ"ך בעצמו אומר, כפי שהתורה בעצמה אומרת, ולכן המהויות האלה חוזרות חזרה גם באחרית הימים, והם לנו לרועץ. ראינו גם כן שהישמעאלים בעצמם לא רואים את הפלסטינאים כחלק מהם בהכרח, ושאי אפשר לעשות שלום עם פלסטינאים כי המטרה שלהם והכרזת האג'נדה שלהם היא למעשה השמדת ישראל, ועל הרקע הזה הם קמו. הם לא קמו על הרקע של להקים מדינה פלסטינאית, הם קמו על הרקע של להשמיד, של היהודים לא תהיה מדינה. ראינו את זה. אבל אני רוצה כרגע להיכנס לרזולוציה יותר עמוקה, כי הרבה אנשים שואלים, וראינו אליי גם טלפון ושואלים אותי, תגיד לי, דונלד טראמפ הוא מהטובים או מהרעים? תגיד לי, מה קורה עם בנימין נתניהו? עכשיו, כל מי שמדבר על אקטואליה ולא מדבר על הדמויות המרכזיות הללו של בנימין נתניהו או דונלד טראמפ, ושואל שאלות באיזה צד הם, כאילו הוא לא דיבר בכלל על דברים רלוונטיים או אקטואליים. אז כדי להבין את הדברים מתוך העין של התורה, מתוך העין של חוכמת האמת, אז ולהסתכל על הדור שלנו ולהגיד איזה מהויות מדובר פה, ואיפה הם מקוטלגים, והאם הם באמת נגד הסדר העולמי, הם חלק מהסדר העולמי, מי הם? אז אנחנו נדבר על זה, אבל אני רוצה להקדים טיפה רקע כדי שאפשר באמת להבין איך יהודי צריך להסתכל על הדברים. אז קודם כל, בפרק א' של בעל התניא, הוא מסביר שלאדם יש שתי נפשות, נפש בהמית ונפש אלוקית. ולמעשה, למה אני ניגש כרגע למשהו כל כך כביכול מצומצם ואולי לא שייך? מסיבה אחת, כי שם מונח הפתרון. חז"ל אומרים, אתם קרואים אדם. עם ישראל, אתם קרואים אדם. כשלוקחים אדם ומסתכלים בצורה פרטנית על האדם עצמו, על המיקרו, אפשר מתוכו להבין את המקרו. מה זאת אומרת? מבשרי אחזה אלוה. ככה זה המוטו של ספר הזוהר, מבשרי אחזה אלוה. אני רוצה להבין את האלוקות, אני רוצה להבין את ההנהגה האלוקית, יותר נכון, כי בסופו של דבר, את עצמותו יתברך, היא נעלמה מאיתנו, אנחנו בכלל לא מדברים על עצמותו יתברך, ולא מדברים באור אינסוף, ולא מדברים בעצמותו, אנחנו מדברים כרגע על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא כלפינו, ולמעשה אפשר לומר שכמו שיש נגטיב, מה שלוקחים מצלמה ומצלמים, יש כזה מין נגטיב שהוא בעצם, כל דבר שהוא בצבע לבן נראה שחור, כמו שהוא שחור נראה לבן, זה בדיוק ההפך. אז למעשה העולם שלנו, או עם ישראל, אתם קרואים אדם, ואדם נברא בצלם אלוקים, אז אם זה כך, אנחנו מסתכלים על האדם עצמו כדי להבין מהי התבנית, ממה בנוי אדם, איזה כוחות פועלים בתוך האדם, כדי להבין, אתם קרואים אדם, עם ישראל קרוי אדם, אז יופי, אז גם בתוך עם ישראל ככלל יש את הכוחות הללו. ואם יש את הכוחות הללו בתוך עם ישראל בכלל,
אז אנחנו יכולים לומר, אוקיי, יש בכלל ישראל גוף, אנשים שמתעסקים בעולם החומר, בעולם הגוף, החילונות. יש נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. יש כל מיני, כן, בנפש האלוקית יש חלקים שונים. וכמובן שיש בתוך עם ישראל חלקים שונים, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. אם מדברים על משיח בן דוד, אז אנחנו מדברים על היחידה שביחידה, התנוצצות של היחידה שביחידה. שהוא נמצא ממש במרכז הכל, וכשהדור ראוי, אז באמת היחידה שביחידה מתנוצצת והיא מהירה, אבל בעיקרון, בעם ישראל ככלל יש את כל הכוחות. אז כפי שאמרנו, יש באדם שתי נפשות, נפש אלוקית ונפש בהמית. הנפש הבהמית היא עשויה מקליפת נוגה. אפשר לבוא ולומר, אוקיי, בעצם בואו נגדיר אנשים שמתעסקים בעולם החומר, שהם למעשה עיקר עניינם זה בעצם עולם החומר, זה בעצם קליפת נוגה, כי הגוף של יהודי הוא מקליפת נוגה. כך אומר בעל התניא, אומר את זה בפרק הראשון, בסוף הפרק הראשון, לגבי הנפש הבהמית, גם המידות הטובות שבטבע כל ישראל בתולדותם, כמו רחמנות וגמילות חסדים, באות ממנה, מהנפש הבהמית. כי בישראל נפש זו של הקליפה היא מקליפת נוגה, שיש בה גם כן טוב, כי היא מעץ הדעת טוב ורע. זאת אומרת שנפש של יהודי, הנפש הבהמית של יהודי, היא מעץ הדעת טוב ורע. ויש בה גם כן מידות כמו רחמנות, גמילות חסדים, כן, מידות טובות, ביישנים, רחמנים, גמילות חסדים. והיא מסוד עץ הדעת טוב ורע. מה שאין כן נפשות של אומות העולם, עובדי גילולים, כן, גם כולל נצרות, כן, אם מאמינים, כשמדברים על אלוקים, כשדונלד טראמפ מדבר על אלוקים, על מי הוא מדבר? על ישו, הוא מדבר על איזשהו אדם שהוא חושב אותו לאלוקים. אז הם עובדי גילולים, עובדי עבודה זרה מבחינתנו, כן? אז הנפש הבהמית של אומות העולם, הן משאר קליפות טמאות. יש 3 קליפות טמאות, כן, שזה ענן גדול, אש מתלקחת ורוח שערה. כפי שמופיע בספר מלכים, כאשר אליהו הנביא בורח להר האלוקים, ואז אלה 3 ואז שם הוא רואה ענן גדול, אש מתלקחת ורוח שערה, ואחר כך קול דממה דקה, והקדוש ברוך הוא כביכול מתגלה בקול דממה דקה. אז למעשה, עובדי גילולים הם משאר קליפות. זאת אומרת שזה ישמעאל, אדום ועמלק, שאין בהם טוב כלל מצד הנפש הבהמית שלהם. אבל רגע, לכאורה, בסופו של דבר הם עושים דברים טובים, אי אפשר להגיד שלא. אז כל טיבו דאבדין, האומות עובדי גילולים, כל טוב שהם עושים, וואו, אני יודע מה, דונלד טראמפ עכשיו הפציץ את פרדו, כן, ועם B2, עם המטוס המפורסם שלהם, פצצות עומק, של 70 מטר פנימה. כל חסד דאבדין, אומות עובדי גילולים, לגרמיו עבדין, לעצמם הם עושים. כדאית בגמרא, על פי וחסד לאומים חטאת, שכל צדקה וחסד שאומות עובדי גילולים עושים, אינם אלא להתייהר, או אינטרסנטיות, או שליטה, כסף, משאבים, אוצרות טבע, אימפריאליזם, כן, השתלטות. אז למעשה יש הבדל בין החילוניות הישראלית, כן, אנחנו מסתכל כרגע, אנחנו מסתכלים על האדם הפרטי, כשאנחנו מסתכלים על הנפש הבהמית באדם הפרטי, אז אנחנו משווים את זה בעצם לחילוניות. והחילוניות הישראלית היא מורכבת. יש בה טוב ורע, היא מעץ הדעת טוב ורע. אצל אומות העולם היא לא מצד עץ הדעת טוב ורע. היא מצד
מצד הרע, כי היא משלוש קליפות טמאות, אין בה טוב. אם יש עשייה טובה וזה נראה טוב, אז אם זה מצד הנפש הבעמית שלהם, אז זה כמובן להתייהר, כל חסד דאבדין, חסד לאומים חטאת, כל צדקה וחסד, כמו שאומרת הגמרא, כדאית בגמרא, על פי חסד לאומים חטאת, שכל צדקה וחסד שאומות עובדי גאולים עושים, אינם אלא להתייהר בהם. אז בואו נסתכל עכשיו לרגע על החילוניות הישראלית, וניכנס לרזולוציה פנימית יותר, היא מעץ הדעת טוב ורע. אז יש בה טוב ויש בה רע. החלק הטוב זה ערב זהר. החלק הרע זה ערב רב. הרע שבקליפת נוגה זה ערב רב. כי מה עושה הערב רב? הערב רב, שהוא חלק מקליפת נוגה, הוא חלק הרע, הוא לוקח מהקדושה כוח, חיות, הוא מעביר לשלוש קליפות טמאות. למי? לאומות העולם. למעשה אין חיים לשלוש קליפות טמאות, אין להם חיים מצד עצמם. כל החיים וכל החיות היא רק מצד הקדושה. אז מה עושה הערב רב? הוא זה שמזין את שלוש קליפות טמאות. הרע שבקליפת נוגה, הייתי אומר, ישנו חלק בתוך העולם החילוני הישראלי, שהוא בעצם הבחינה של ערב רב, והוא נוטל כוח מהקדושה, מעם ישראל, ונותן תוקף וכוח למי? לאויבי ישראל, לאנטישמים. כי בסופו של דבר, חלק הרע שבקליפת נוגה הוא זה שמזין את השלוש קליפות הטמאות. החלק הטוב שבקליפת נוגה הוא, גם אם יש בו השפעה לאומות העולם, זה השפעה לחסידי אומות העולם. זה השפעה, כי ישנם גם חסידי אומות העולם. זה השפעה שחסידי אומות העולם מקבלים דרך החלק הטוב של קליפת נוגה. אבל הוא יותר, החלק הטוב שבקליפת נוגה, כתוב עליו שנוגה כאור תהיה. הוא מסוגל להתהפך ולהפוך להיות טוב, נוגה כאור תהיה. אז כאילו הערב זהר שאנחנו מדברים עליו, שזה בעצם החלק הטוב שבקליפת נוגה, עתיד לחזור בתשובה. כן? זה מה שיקרה באחרית הימים. זה אנשים בדרך כלל שיש להם אמפתיה ליהדות, ללאומיות היהודית. הם לא ישנאו את המתנחלים. האדרבה, ההפך הוא הנכון, זה נחלת אבותינו. יש ארכיאולוגיה פה ביהודה ושומרון. הם ירצו זהות יהודית. הם ילחמו עליה, על הזהות היהודית שלהם. הם ילחמו על היהדות. הם יבזו בפניהם את היהדות, אפילו הם חילונים, אז הם דווקא יניחו תפילין. הם דווקא יתפעלו ברחובה של עיר בתל אביב ביום כיפור. הם דווקא, כן, הם ירצו להתחבר לקדושה. יש להם עניין כזה. אבל החלק הרע, אין לו שום עניין כזה. החלק הרע, שבקליפת נוגה, כל עניינו זה שתהיה פה מדינה דמוקרטית אבל לא יהודית. מזרח תיכון חדש. משמש של יהודים וערבים ולנתק המטרה שלהם היא לנתק את ההגדרה הזאת של מדינה יהודית דמוקרטית. לא, הם רוצים את הדמוקרטיה, אבל הם לא רוצים את היהדות. היהדות לא מתאימה להם. אז הם רוצים למחוק את היהדות, שלא ייזכר שם ישראל עוד. אז כאן אנחנו רואים בתוך קליפת הנוגה את החלק הטוב ואת החלק הרע, וכפי שאמרתי, אנחנו מסדרים את זה לפי מה? נכון, בישראל יש את עם הקודש, את הנפש האלוקית, ובתוך הנפש האלוקית, בתוך עם ישראל, יש חילות שונים בעולם הרוח. חלק מהם יהיו נפש אלוקית ורוח ונשמה וחיה ויחידה, כפי שאמרנו, אבל בעולם החומר, כאילו מבחינת הגוף של האדם עצמו, זה כאילו הקליפת נוגה, הנפש הבהמית עצמה, היא
בעצמה למעשה, כפי שאמרנו, מתחלקת לערב זעיר וערב רב. וזה בדיוק מה שאנחנו רואים, שבתניא, בדיוק הפרק השני בתניא, פרק ב' מתחיל, והנפש השנית בישראל היא חלק אלוה ממעל ממש, של ויפח באפיו, או מאן דנפח, מתוכן נפח, מדילי נפח, מפנימיותו נפח, כן? זה שהקדוש ברוך הוא, כשהוא בא לברוא את האדם, כן, ויפח באפיו רוח חיים. אז כפי שאומר באדם, מתוכיותו, מפנימיותו, שתוכיותו ופנימיותו של החיות שבאדם, כמו שהאדם מוציא בנפיחתו, כן, בכוח, כן, אותו דבר, כך על דרך משל, נשמות ישראל עלו במחשבה, כדכתיב, בני בכורי ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם. וכמו שהבן נמשך ממוח האב, כן, אותה טיפת זרע, אותו דבר כך, כביכול עם ישראל עלו במחשבה לפני הקדוש ברוך הוא. אז למעשה מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים שעם ישראל הוא שונה מאומות העולם. הטוב והרע שבו הם מעץ הדעת טוב ורע, הם מקליפת נוגה, ובאמת באמת החברה הישראלית החילונית מתחלקת לטוב ורע. כן, היא מתחלקת לטוב ורע. כל אחד יבחר לעצמו את הטוב ואת הרע, אבל למעשה היא מתחלקת לטוב ורע. כמובן שהטוב יהיה מי שרוצה את הזהות היהודית, רוצה את התורה, רוצה את הלאומיות היהודית. וכמובן, יש את האנשים שלא רוצים את הלאומיות היהודית, ולא רוצים את הזהות היהודית, לא רוצים את התורה, ולא רוצים את ההתחברות לנחלת אבותינו, כי זה לא ממש מעניין אותם, כי הם לא מאמינים בזה, לא בארץ הקודש, ולא בדברי הנביאים, ולא בתנ"ך. אז כפי שאמרתי, כן, אתם קרואים אדם, זה הרעיון, ומבשרי אחזה אלוה, ואנחנו מסתכלים כרגע על הנגטיב, כדי להבין, כי בסופו של דבר ההנהגה האלוקית וההשפעה שלה, היא משפיעה על אותו אדם, דרך אותו אדם, אתם קרואים אדם, על עם ישראל. וכנגד כל החלקים שיש בעם ישראל, כנגד זה יש גם כן בהשפעה האלוקית. ולכן אנחנו יכולים להבין את ההנהגה מבשרי אחזה אלוה, כמו שאדם בנוי, כפי שאדם בנוי, אז כך אנחנו יכולים להבין את ההשפעה שהיא כנגד חלקי האדם, החלקים הרוחניים והחלקים הגשמיים. ולמעשה אנחנו רוצים להסתכל על אותם שחקנים ראשיים ולשאול את עצמנו, אוקיי, אז הנה בנימין נתניהו, אנשים שואלים אותי ומתקשרים ושואלים, הוא מהטובים, הוא מהרעים, הוא מה... אז קודם כל ידוע שכל הכופר בטובת חברו אין לו חלק לעולם הבא. יש לו, בנימין נתניהו עושה הרבה דברים טובים למען עם ישראל. בואו נגיד קודם כל את הדברים הטובים שהוא עושה למען עם ישראל, כן? שאת הרשימה לפחות, יש רשימה מאוד ארוכה של דברים מאוד חיובים שהוא עושה, ואחר כך נקטלג ונאמר, אוקיי, אז יש אנשים שבאים ואומרים, רגע, סליחה, אבל הוא נכנס ל-CFR ב-1988, הוא חבר ב-CFR, או רואים אותו בפורום הכלכלי, ואז פתאום אנשים מעלים בפייסבוק כל מיני דברים, אבל הוא חבר בפורום הכלכלי יחד עם יאיר לפיד ויחד עם אהוד ברק, ורואים שם את הרקורד. אז מה... התשובה שאני חושב לתת היא פשוטה. צריך להבין, להפריד בין הערב רב לערב זעיר, וגם בין השמאל לימין. מסיבה אחת, כיוון שנכון שהם יכולים להיכנס לכל מיני ארגונים בינלאומיים. השאלה היא, עם איזה כוונה הם נכנסים לארגונים הבינלאומיים האלה? האם בנימין נתניהו כשנכנס לארגונים הבינלאומיים הוא נכנס כמו אהוד ברק, או כמו יאיר לפיד, או כמו האחרים שנכנסים לשם? התשובה היא לא. כי יש להם השקפות עולם מאוד שונות, והיות שיש להם השקפות עולם שונות, הם גם נכנסים עם מטרות שונות, עם מטרה אחרת. המטרה של בנימין נתניהו כפטריוט ישראלי, שבאמת דואג למגר את הטרור, גם כלפי עם ישראל וגם בכלל כלפי העולם, וכותב את הספרים ומוסר על זה הנפש, עם הרקורד שלו של
יוני נתניהו ואבא שלו כהיסטוריון דתי, שכתב את ההיסטוריה היהודית עם זיקה יהודית, זה הבית שבנימין נתניהו גדל בו. למעשה הוא פטריוט ישראלי. לחם בסיירת מטכ"ל ומסר נפשו בעצמו בכל מיני משימות לא פשוטות. אפשר לומר שהכניסה שלו לארגונים בינלאומיים, ואפשר גם לראות כל מיני רעיונות למיניהם יחד איתו גם בצעירותו, הוא נכנס במטרה לייצג את האינטרס הישראלי כפטריוט ישראלי. זאת המטרה שלו. המטרה של אנשים שהם נמנים על הערב רב תהיה שונה. הם ייכנסו לאותם ארגונים, אבל הם יזרמו איתם עד הסוף. הם יעדיפו את האינטרס הגלובלי, הגלובליסטים, כן? את האינטרס הגלובלי, על פני האינטרס היהודי, על פני האינטרס היהודי המובהק, הזהות היהודית וכו'. וכן, הם יזרמו יותר עם הארגונים הללו, עם הדיפ סטייט העולמי. אבל צריך לדעת, להפריד, כמו שאנחנו מפרידים בין הערב זהר לערב רב, בין הטוב והרע שיש בקליפת נוגה. נכון שאנחנו לא מרגישים כאנשים, אנשי אמונה, שייכים לנפש הבעמית הזאת, אבל יש נפש בעמית בכל אדם, וגם העולם החילוני הוא חלק מכלל ישראל, ונכון שאנחנו לא משם, אנחנו נמצאים במדורי הקדושה, שזה הנפש האלוקית, ורוח, ונשמה, וחיה, ויחידה, וכל אחד עם החיל שממנו הוא בא בתוך הקודש, אבל על כל פנים, צריכים להבין מי הם הפרנסים האלה שאנחנו מדברים עליהם, וכלפי מי הביקורת הזאת מופנית, שמופיעה בכתבים שלנו, מופיעה ביחזקאל ל"ד, על הפרנסים שלא ראו את הצאן ולא. אז כמה דברים שאני רוצה לומר, כדי באמת, אפילו הייתי אומר, צריך להכיר טובה, לכפור בטובת, כשאדם שכופר בטובת חברו, אני לא חלק לעולם הבא. אז איזה מין דברים אנחנו יכולים לומר שנעשו שהם דברים חיוביים על ידי בנימין נתניהו? אז רק כדי להדגיש ככה ב-1964 הוקם האש"ף, ה-PLO, כן? יאסר ערפאת הקים את זה. ולמעשה אחרי שהוא הובס גם מלבנון ובסופו של דבר ברח לתוניס, אז על ידי הסכמי אוסלו, מה שעשה השמאל בסופו של דבר הביא אותו ממרחקים, למרות שהוא באמת לא מפריע לאף אחד, הוא בכלל לא היה פה בזירה בכלל, ולא היה רלוונטי בכלל, והוא הוכר כארגון טרור לכל דבר ועניין בארץ ובעולם. השמאל הביא אותו, נתן לו שליטה, שליטה כדובר הפלסטינאים, ונתן לו נשק, ובסופו של דבר הפך אותו ללגיטימי גם בעיני העולם, כי בסופו של דבר אם ישראל מתייחסת אליו כאל לגיטימי, כדובר לגיטימי של הפלסטינאים, אז בוודאי שגם העולם שראה בו עד עכשיו כאיום, כטרוריסט, אז פתאום הופך אותו ללגיטימי. ובנימין נתניהו התנגד להסכמי אוסלו. אז זה דבר ראשון, שהוא כן היה בצד הנכון, עם ההתנגדות שלו להסכמי אוסלו. ויותר מזה, אפשר לומר גם כן כשהוא היה שר האוצר, אז אפשר לומר שהוא גם כן פעל לטובת העצמה של מדינת ישראל כשר אוצר, הוא באמת הרים גם את ביטחונה של מדינת ישראל, כי בסופו של דבר הכלכלה והביטחון הם דברים שקשורים אחד בשני, אז מדינת ישראל הפכה להיות מעצמה הייטקיסטית, וזה אחד מהדברים, גם כן הוא התנגד לפינוי גוש קטיף, ולמרות שבהצבעה הראשונה ואולי אפילו השנייה הוא הצביע בעד, היו לו שיקולים אחרים לחלוטין,
השיקולים שלו היו אחרים, השיקולים שלו היו כדי שאריאל שרון לא יפטר אותו, ואז הוא יכול להעביר את הרפורמה הכלכלית שרוצה להעביר ואת השינויים הדרמטיים שהוא עושה לטובת ישראל. אז קודם כל, זה שהוא התנגד לגוש קטיף, למרות שאפילו ראינו שאריאל שרון שהיה נחשב לא יודע, איש ארץ ישראל השלמה, קרא בערך בסופו של דבר ללחצים הבינלאומיים ופינה את גוש קטיף, זאת לא הייתה דרכו של נתניהו. הוא נשמע גם לתכתיבים שנתן לו הרבי מלובביץ' של שלום מתוך עוצמה, של למגר את הטרור, והספרים שהוא כתב גם כן הראו את הדרך שלו. למעשה אפשר לראות שבתקופתו גם כן הוא מיגר את החיזבאללה בלבנון ואת החמאס בדרום. הוא טיפל כל הזמן בגרעין האיראני וטיפח את זה. הסכמי אברהם גם כן נזקפים לזכותו. אחד מהדברים שהוא פעל כדי ליצור שלום עם האמירויות. אפשר לומר שהוא נלחם בכל כוחו בטרור נגד הטרור הישראלי והעולמי, והוא נלחם גם כן נגד ההסכם של ארצות הברית לתת לגיטימציה להסכמי הגרעין עם איראן, כי בסופו של דבר אובמה חתם להסכם הגרעין, שבסופו של דבר היה אחרי תהליך של כמעט 10 עד 15 שנים, איראן בסופו של דבר הייתה מתגרענת, וזה על פי חוק בצורה לגיטימית, הוא התנגד לכל ההסכמים הללו. יותר מזה אפשר לומר שהוא התנהל מול קלינטון במשך תקופת הכהונה שלו, שרצה מדינה פלסטינאית, וכנגד אובמה במשך השתי קדנציות שלו, נגד ביידן, בקדנציה השלישית של למעשה גם כן קדנציה של אובמה מעבר לזה. אפשר לומר שהוא ניסה לתמרן בצורה, למרות שהיו דברים שבוא נאמר ככה שהיה פינוי של התנחלויות וכולי, אבל היה צריך לתת מים אחרונים, חובה דרבנן, כדי להתנהל מול מנהיגי המעצמות הללו, אבל בסופו של דבר, כפי שראינו, אז באמת אוכלוסיית יהודה ושומרון הכפילה את עצמה. אז יש לו הרבה קרדיט, ובאמת אי אפשר לבוא ולומר שהוא לא פועל בצורה פטריוטית למען עם ישראל, למרות שהוא נמצא בארגונים אחרים. לומר שהוא לא טעה בכלל, בוודאי שהוא טעה. הוא טעה בכך שהוא חתם הסכם עם פייזר, והחיסונים, מבחינה של, הייתה לזה מבחינת קלאוס שוואב והפורום הכלכלי כוונת דילול כנראה, או הפורום, או משרד הבריאות העולמי, כן, ה-WHO, הייתה כוונה של דילול לאוכלוסייה. אם הוא ידע מזה או לא ידע מזה, אני גם לא בטוח שהוא ידע מזה, אבל בוא נאמר שפה הייתה טעות חמורה, שהוא כנראה נכנע לתכתיבים. גם אי אפשר לומר שהוא לא היה בקונספציה, למרות שידוע לי מה יאמר בנימין נתניהו להגנתו, אבל למעשה אי אפשר לבוא ולומר שבמשך כל תקופת כהונתו הוא לא ידע על התוכניות של החמאס. כבר ב-2017 יש איזו הרצאה של בנימין נתניהו שמדבר על התוכניות של החמאס, והוא יודע על התוכניות הללו, ובמקום למגר אותם, הם פשוט כחילוני, כמערבי, איש מערבי, סבר שאם ייתנו לערבים את מה שיתנו להם, קצת כסף, קצת, אני יודע מה, חשמל, מים, סיוע כלכלי כזה או אחר, אז באמת אולי לא ישתלם להם, הכניסו אותם לעבודה בישראל, אז אולי באמת ישתלם להם לערבים לא להילחם, אלא פשוט מאוד להיות מורתעים או כל דבר אחר. אבל זה תפיסה לא נכונה. למרות שבנימין נתניהו מתנגד להכנסת ערבים למדינת ישראל, ומי שהכניס אותם בסופו של דבר זה היה דווקא בתקופתו של בנט,
אני רק אומר שבסופו של דבר, תקופת כהונה של בנימין נתניהו הייתה ארוכה מספיק כדי לקום ולעשות אלו מעבר לגדר ובאמת ללכת ולמגר את החמאס. על כל פנים, נזקפים לזכותו הרבה מאוד קרדיט, ואפשר לומר שהוא באמת פועל כפטריוט ישראלי למען הזהות היהודית, וכשהוא מתייעץ עם רבנים והוא הולך לבקר רבנים, הוא הראה לפחות בציבור שהוא מעריך את גדולי ישראל. הצד השני בכלל לא הראה את זה. הצד השני עשה את כל החטאים האפשריים, אם זה הסכמי אוסלו שבסופו של דבר נתנו להם נשק והביאו את יאסר ערפאת, ובסופו של דבר זה הסתיים בהתפוצצות של אוטובוסים והתפוצצות במסעדות למיניהם. פשוט אין ספק שלקחת את הטרוריסט הזה ולהכשיר את השרץ ולהביא אותו היה מחדל של השמאל. גם השמאל דיבר על זה שעל ידי פינוי גוש קטיף, אז מה שיקרה זה שיהיה שלום, וזה הפך להיות, וואו, כמו האמירויות, אני יודע מה, איזה מקום אידיאלי לחיות. זה לא קרה, תמיד השמאל טעה, ועוד טעה ועוד טעה. גם כל ההתנכלות אליו מראה שבעצם הוא עומד בפרץ בפני השמאל, העריץ, ולמעשה מנסים להפיל אותו, מכיוון שהוא, אחרי שניסו להפיל אותו ב-2015 ולא הצליחו להפיל אותו, אובמה השקיע כספים פה בצורה מטורפת כדי להפיל אותו מהשלטון, וזה כשל כי עם ישראל בחר בו. אז בשנת 2016 כבר התחילו הדיפ סטייט פה בישראל לנסות להפיל אותו, להאשים אותו עם כל מיני מערכות, עם כל מיני האשמות סרק שלא היה ולא נברא. לומר שאני ביביסט, לא, אני לא מצביע ואנחנו לא קשורים לזה, אבל לבוא ולומר שהוא לא פעל לטובת עם ישראל, אפשר להסתכל על הדברים שהוא עשה, והוא עשה דברים שהם רואים להערכה, ובהחלט אפשר לומר שהכוונות שלו היו כוונות טהורות. זה החלק הטוב של הערב זער של קליפת נוגה, והחלק הרע זה כמובן השמאל, שאנחנו רואים את זה אצל מנהיגים בשמאל, שכל העניין שלהם זה הגלובליזם, ואיפשהו רואים שם הרבה גם שחיתות. אבל זה, עוד פעם, כשאנחנו מדברים על מנהיגים בתוך ישראל, ומדברים על הנפש הבעמית בישראל, משיח בן דוד הוא לא שם. משיח משם לא תצא הגאולה לישראל. הגאולה היא באה ממקום הקודש, היא לא באה מקליפת נוגה, היא באה מהיחידה של היחידה. אם יש לנו את הנפש הבעמית, הנפש האלוקית, הרוח, נשמה, חיה, יחידה, גם היחידה מתחלקת לנפש שביחידה, והרוח שביחידה, והנשמה שביחידה, והחיה שביחידה, והיחידה שביחידה, שם אופס מתנוצצת רוחו של משיח בן דוד, שהיא הגבוהה מכל, היא בראש האדם, היא בכתר. בואו נתייחס עכשיו לדונלד טראמפ, וננסה להבין באומות העולם, ואז נוכל להבין את ההבדלים. למעשה, כשאנחנו מדברים על אומות העולם, אנחנו מדברים ועל הפוליטיקה העולמית, אנחנו מדברים שוב פעם, על העולם החילוני, העולמי, הגוישי. ושם אנחנו רואים שזה 3 קליפות מאות. 3 קליפות מאות זה, אין בזה, גם כל חסד דאבדין לגרמי הוא אבדין. לקחת את התהילה לעצמם, להשתלט על משאבים ואוצרות טבע, כפי שאמרנו. אז, אוקיי, אז יש 2 חלקים. החלק האחד מדברים על האילומינטי ועל כוחות האופל, מה שנקרא, שרוצים ממשלה עולמית אחת, לדלל את אוכלוסיית העולם, רוצים צבא אחד, הם רוצים מערכת משפט אחת, ורוצים דת אחת, וזה הדת של לוצי, כן, הדת של הסמ"ם.
ובאמת באמת זה החלק השלילי שיונק את כוחו מהערב רב בישראל. כי כל כוח שיש בעולם זה מישראל. ואת כוחו, את הכוח שלהם יונקים מאיפה? מקליפת נוגה. ולכן החלק הרע שיש באומות העולם, החלק האנטישמי שיש באומות העולם, או הדיפ סטייט שיש בעולם, האילומינטי וכוחות האופל, שרוצים ממשלה עולמית אחת, דת עולמית אחת, והדת של הסמ"ם, ואפילו רוצים את זה בירושלים, כן, יגר השם בך, השטן הבוחר בירושלים, אם ירושלים טובה ליהדות, טובה לנצרות, טובה לאסלאם, מבחינתם הם רוצים לכבוש את המלכה בבית, הם רוצים את ירושלים לעצמם. אז לכן הנביא זכריה ברוני ושמחי בציון מדבר על זה שיגר השם בך, השטן הבוחר בירושלים, הלא זה אוד מוצל מאש, כי גם השטן בחר בירושלים, הוא רוצה להנהיג משם את העולם. ולכן גם האילומינטי רוצה את ירושלים. אבל הכוחות האופל האלה שהם נמצאים בעולם, והם מובילים לדילול אוכלוסיית העולם, ומנסים להשתלט על המין האנושי, כן? בכל הדרכים, גם שליטה דיקטטורית דיגיטלית וכו', הם יונקים מהחלק הרע של קליפת נוגה שיש בישראל. אפשר לראות הרבה פעמים שיש מנהיגים שהם מנהיגי שמאל, שיכולים לפתוח את פיהם נגד עם ישראל, בקרב אומות העולם, נותנים חרב בידיהם כדי להזיק לעם ישראל. אז למעשה החלק הרע שבקליפת נוגה, שהיא בעצם עץ הדעת טוב ורע, אז יש בה את החלק הרע, מזינה את שלוש הקליפות הטמעות, שהן בחלק הרע שבאומות העולם, והם בעצם החלק האפל, החושך והערפל של אותם כוחות אופל שאנחנו מדברים עליהם כל הזמן. החלק הטוב שיש באומות העולם, הוא אמנם מקבל איזושהי השפעה מהערב זהר של עם ישראל. אנחנו יכולים לראות את הקשר בין דונלד טראמפ למעשה לבנימין נתניהו. למעשה הימין הוא בעצם הערב זהר, יש לו יותר אמפתיה לזהות היהודית, לנחלת אבותינו, לארכיאולוגיה היהודית, למדינה יהודית דמוקרטית ולא רק דמוקרטית ולא יהודית. ולכן דונלד טראמפ הוא למעשה כביכול מייצג את החלק הטוב הזה שיש כביכול באומות העולם. איזה דברים טובים הוא עשה נגד כוחות האופל, נגד הרוע העולמי, נגד הסדר העולמי החדש. אז אני אמנה כמה דברים שדונלד טראמפ כן עשה נגד לפני שאני אסביר אותו, אני אסביר את הדברים הטובים שהוא כן עשה, וכתבתי לעצמי איזושהי רשימה קטנה. הוא דבר ראשון נפגש בפורום הכלכלי העולמי, ושם הוא הכריז שהוא לא חלק ממנו. פורום 300 בדבוס, קלאוס שוואב שולט שם, ראש הממשלה של הסדר העולמי, בא דונלד טראמפ אומר, אני לא חלק מזה. בהכרזה, איפה? בתוך הפורום הכלכלי. זה דבר שמראה כבר שהוא כביכול נגד הסדר העולמי. דבר שני, הוא משך את ידו מהמועצת האקלים בצרפת, מה-G7. כל מדברים על התחממות גלובלית, ובשם ההתחממות הגלובלית, אז האדם הוא אויב הטבע, הוא נושם חמצן, פולט פחמן דו-חמצני, הוא גורם להתחממות גלובלית, ולמעשה האדם אוכל את אוצרות הטבע, והוא גורם לקרע באוזון כי הוא משתמש בפריון, וכו' וכו' וכו'. ולמעשה בא דונלד טראמפ ואומר, סליחה, אני לא מתייחס למועצת האקלים בצרפת, ל-G7, הוא משך את ידו משם. עוד דבר, הוא משך את התמיכה שלו במשרד הבריאות העולמי. $500 מיליון, כן, שבאמריקה בעצם נתנה למשרד הבריאות העולמי, כאילו הוא קרא את המפה עוד לפני כן, כבר ב-2016, עוד לפני תקופת הקורונה,
דונלד טראמפ מושך את הכספים, את התמיכה שלו במשרד הבריאות העולמי, הוא מתייחס לזה כמשרד פשע, ארגון פשע. הוא לוקח את רוברט קנדי, שהיה נגד החיסונים, וטען שזה פשע נגד האנושות, וזה בא, כן? והוא ממנה אותו, למה? הוא ממנה אותו לשר הבריאות בארצות הברית, בממשל שלו. ורוברט קנדי נלחם נגד הסדר העולמי. הוא ידוע כאחד כמו ג'ון קנדי שחשף את הסדר העולמי. רוברט קנדי גם כן הבין שהאח שלו נרצח על הרקע הזה, על ידי הסדר העולמי, והוא בעצם מתנגד לסדר העולמי, וגם לא רק שהוא הפך להיות אותו שר הבריאות שמתנגד לחיסונים, אלא הוא גם עודד אותו לפתוח בחקירה נגד פייזר ונגד כל הארגונים הללו. למעשה אמריקה נתנה תמיכה רבת שנים מאז מלחמת העולם השנייה לאירופה. אירופה הייתה אחרי מלחמת העולם השנייה ממוטטת מבחינה כלכלית, ואמריקה הייתה עם כספים מרובים. הייתה מאוד עשירה באותה תקופה, ורק כדי לסייע לאירופה, לסייע לה כביכול גלובליזם, כן, ולסחר העולמי, אז הם החליטו לפתור את אירופה ממיסים. כשאירופה קונה איזשהם מוצרים מארצות הברית, היא לא צריכה לשלם מיסים, אבל ארצות הברית כשהיא קונה מאירופה, אז היא משלמת מיסים. אז כאילו, למה? כי זה הטבה שאמריקה נתנה כאילו לאירופה, כדי שאירופה תעמוד על הרגליים ותצרוך את התוצרת של אמריקה, כדי שהיא תוכל. בסופו של דבר בא דונלד טראמפ ואומר, רגע, כבר 80 שנה עברו, התחזקתם, קמתם, אתם עומדים על הרגליים, אמריקה לא נמצאת באותו מצב, אנחנו נמצאים בדפיציט שיש לנו חובות של 35 טריליון דולר, אז עכשיו ההטבה הזאת נגמרת. זה דבר אחד מהדברים, יש את הארגון הסחר העולמי שזה ה-WTO, שכל המדינות שמשקיעות בבורסה וסוחרות בבורסה, וכן, הן משחקות לפי הכללים של ה-WTO, כן, World Trade Organization, ולמעשה דונלד טראמפ אומר, סליחה, כזה, השליטה העולמית, כן, הכלכלית, הסחר העולמי, סליחה, אני לא משחק לפי הכללים שלכם, יש לי את הכללים שלי, ופה עוד פעם הודף את השליטה של הסדר העולמי דרך ה-WTO. חוץ מזה, הוא דורש ממדינות נאטו עד עכשיו לשלם את הפרוטקשן, אם רוצים שהם יהיו חלק מברית נאטו, אז הוא דורש מהם, עד עכשיו הם לא שילמו וכל מיני, אז הוא כן דורש מהם את התשלומים האלה. אבל הוא עשה, בוא נאמר שדונלד טראמפ כרגע רואים את הפטריוטיזם האמריקאי, שהוא דואג לאמריקה, והוא עושה דברים נגד הסדר העולמי. אלא מה? אז אצל הגויים אנחנו רואים כביכול את הטוב ואת הרע, את הסדר העולמי שאנחנו מגדירים אותו כרע, שהשמאל העולמי או הדמוקרטים למעשה, ארצות הברית, השמאל העולמי, שחובר גם כן למזרח, חובר לאנטישמים במזרח, ולערבים הופך למעשה את מדינת ישראל לאויב, למדינת אפרטהייד, ומנסה כל הזמן להילחם בעצם קיומה של מדינת ישראל, כמו שניסה אובמה כבר בקדנציה שלו, לא להילחם רק ביהודה ושומרון, או שתהיה מדינה פלסטינאית, אלא פשוט בעצם קיומה של מדינת ישראל בכלל, וכרגע אנחנו רואים שהאנטישמיות הזאת הנרטיב הזה של אובמה פתאום תפס בארצות הברית, ויש הרבה שנאה כלפי ישראל. אבל אנחנו רואים שבעצם דונלד טראמפ בא ותומך בישראל, ומעביר את השגרירות לירושלים, מתל אביב, ואת רמת הגולן, אז הוא פשוט מספח את רמת הגולן, ועושה דברים שהם כאילו בעד ישראל ובעד אז אנחנו רואים
מבחינתנו אנחנו יכולים לראות את החלק הטוב ואת החלק הרע באומות העולם. מאיפה יונק החלק הטוב? הוא יונק מהימין בישראל. אנחנו רואים את זה מפורש, רואים ערב זער, הוא לאומני והוא דואג לאמריקה ופטריוט אמריקאי, ובנימין נתניהו פטריוט ישראלי, ולמעשה השמאל העולמי והשמאל בישראל חברו יחד נגד, אם זה נגד דונלד טראמפ ואם זה נגד בנימין נתניהו, ואנחנו רואים את זה כך. אז והם למעשה אפילו חברו לערבים, חברו, הייתי אומר יותר נכון, לפלסטינאים ולאנטישמיות של הפלסטינאים כלפי ישראל. כולל מבפנים, כל מבית. אלא מה? שבאמת אצל אומות העולם צריך להבין כשמדברים על האילומינטי, מי שעומד בראש שם בסופו של דבר, הם בעצמם אומרים שזה לא בני אדם. אלא ישויות רוחיות שהם מתקשרים איתם, ולכן הם עובדים את הסמך מהם, את לוצי, כן, ויש להם את ולמעשה, גם החלק הטוב הזה של טראמפ, הכובעים הלבנים, ככה הם קוראים לעצמם, או ה-QAnon, כשאומרים שג'ון קנדי בכלל לא נרצח, אלא זה היה מבוים, וכאילו יש התרסקות, כן, למעשה, לא, סליחה, זה לא ג'ון קנדי, אלא האח שלו, זה שהוא בעצם לא הייתה התרסקות מטוס, אלא פשוט מאוד הוא ה-Q, כן? הוא ביים את ההתרסקות מטוס שלו, והוא במחתרת, ודונלד טראמפ בקשר איתו, והם ביחד פועלים נגד הסדר העולמי, אבל יש בארצות הברית אנשים שמסבירים את הדברים מאוד מאוד יפה, ובאמת סבורים כך, והולכים עם דונלד טראמפ, ומדברים על זה שהגנרלים בצבא האמריקאי הם יחד איתו, ויש לו איזה 200 גנרלים וכו', ומדברים על זה שבעצם יש להם קשר עם ישויות רוחיות גם כן. אז לא רק לאילומינטי יש קשר עם ישויות רוחיות, כאילו אנחנו קוראים לזה שדים, כן, לא משנה איזה ישויות רוחיות, אלא הן ישויות רוחיות טובות, כאילו הן רוצות בעד האנושות, לפעול לטובת האנושות, ואלה לרעת האנושות, אבל בעצם בואו נחשוב לרגע, אנחנו מסתכלים על הדברים האלה, אנחנו כיהודים מבינים שהחיבורים שלהם זה לקליפות, אנחנו קוראים לזה קליפות. אם זה ה-QAnon מתייחס לישויות רוחיות, ובטענה שהישויות הרוחיות האלה מסייעות ל-QAnon ולכובעים הלבנים, אז ואילו האילומינטי מדבר על זה שיש להם קשר עם לוצי ועם כל מיני שינדלתים אחרים, מקריבים להם קורבנות אדם וכו'. אז תחשבו לרגע, הגויים בעצם בין החלק הטוב, בין החלק הרע, כביכול מחוברים לסוג של ישויות רוחיות, או למשל תקראו לזה חוצנים, או תקראו לזה שדים, לא משנה, שכביכול הטוב והרע. ועם ישראל הוא לא כזה, עם ישראל מחובר לא לישויות, אפילו לא לאינטליגנציית על, לא מימין ולא משמאל. אנחנו מחוברים לבורא יתברך, לאינטליגנציית על, שהיא מעבר לכל הישויות, גם מעבר לישויות העל אנושיות, כי הן רק על אנושיות אולי, והם אולי מקבלים כל מיני תוכניות, כפי שהם קוראים לזה, אני יודע מה, הכינוס הגלקטי, כמו שמדבר דוד וילקק, ומנסה להסביר דיוויד וילקק עם ההסבר שלו, מי זה ה-QAnon. אז הוא מסביר בעצם שהכובעים הלבנים וה-QAnon ובעצם מחוברים לכינוס הגלקטי שרוצה את טובת האנושות, ובעצם עוזר להם ומסייע להם נגד הרעים, ושמחוברים גם כן לישויות רוחיות רעות, ויש פה כאילו מאבק בין ישויות רוחיות רעות וישויות רוחיות טובות, שמנסות להילחם בישויות הרעות דרך בני אדם, ויש לנו פה מצד אחד את האילומינטי ואת הסדר העולמי החדש, ומצד שני את דונלד טראמפ. בסופו של דבר,
כשאנחנו מסתכלים על כל הישויות הללו, שואלים את עצמנו, האם לא הם יצרו את הבעיה ואת הפתרון? אותם ישויות רוחיות שיש להם אינטליגנציית על, ובסופו של דבר הם יוצרים גם את הרי מדובר פה מבחינתנו על 3 קליפות מאות. אנחנו מבינים שהם מחוברים לקליפות, מדברים על אסטרטגיה הם יכולים הרי להציג את עצמם גם כטובים, אותם ישויות. ולנסות להשתלט על האנושות, בין מימין ובין משמאל. הם יכולים להציג, בעצמם זה יכול להיות מקור אחד אפילו, שיכול בסופו של דבר להציג את עצמו גם כטוב וגם כרע, ולנסות בסופו של דבר להשתלט על האנושות בין בטוב ובין ברע. על הצדדים השונים של האנושות. אנחנו כיהודים, כפי שאמרתי, אפילו לא הקליפת נוגה שיש בתוך העם יהודי, לא מחוברים לזה, כי הקליפת נוגה שבעם ישראל יכול להתהפך, נוגה כאור תהיה. החלק הטוב שבה מתהפך, והחלק הרע מופרד מעם ישראל, וזה תנאי בגאולה שהערב רב שבישראל מופרד מעם ישראל. אבל החלק הטוב, נוגה כאור תהיה, זה הערב זר, הוא מתהפך ונכלל בקדושה. ואז יש נתק ש3 קליפות מאות אין להם מקור לינק, והם לא יונקים יותר מהקדושה, שזה מקור החיים שלהם, כן? שעד עכשיו הם יונקו רק מכיוון שערב רב נטל מהקדושה והעביר לערב רב, וממילא 3 קליפות מאות מתות. הרוע באומות העולם מת. ואילו, כפי שאמרנו, הטוב שבאומות העולם, או החלק הטוב הזה שיכול להתהפך, אז לזה אנחנו קוראים חזיר. לכן חז"ל אומרים שעתיד החזיר לחזור. ולמה עתיד החזיר לחזור? כי הכוונה היא חזיר לאדום, והחלק הטוב שבאדום שעתיד לחזור. אז אנחנו רואים כאן דברים נכון, באומות העולם אפשר לראות גם את העבודה גם מבחינת טוב וגם מבחינת רע, כמו שרואים את זה גם בתוך עץ הדעת טוב ורע, אבל למעשה המקור שלהם הוא בכלל לא קליפת נוגה, אלא 3 קליפות מאות, והמקור שלהם הוא בעצם מכל מיני אינטליגנציית על שהיא חוצנית, שבסופו של דבר יכולה להתברר כתרמית, כהונאה כלפי המין האנושי, כלהוליך שולל או להשתלט על המין האנושי בין בטוב בין ברע. היא באה מאותו מקור אפילו. ואני מדבר על הדברים בצורה כזאת מכיוון שאני יודע שאנשים לא מדברים בצורה הזאת, וההסתכלות שלהם בדרך כלל על היום יום ועל הפוליטיקה, הם לא מסתכלים על המקור של האינטליגנציה שעומדת מאחורי התנועות הללו, כי הם לא מנסים להגדיר את המהויות, והם לא מנסים להגדיר את מקור האינטליגנציה, אבל כפי שהם מגדירים את זה בעצמם, דוד וילקוק הרי הוא בסופו של דבר מסביר ונותן את ההסברה של הכובעים הלבנים, ומסביר בדיוק שיש את הכינוס הגלקטי של כל היצורים הטובים והרוחיים שמסייעים לאנושות, ורוצים להציל מפני הרוע של הדיפ סטייט ושל האילומינטי ושל המייסון, כן? ובסופו של דבר, של המסונים, של הבונים החופשיים, ובסופו של דבר אנחנו רואים שלמעשה הסכנה יכולה לבוא מהצד השני, בדיוק באותה מידה. כי השאלה היא רק בסופו של דבר איך הם יגיעו לשליטה עולמית ויגיעו לשלוט על המין האנושי. למעשה אנחנו לא רוצים לא את זה ולא את זה, אנחנו רוצים שליטה של הקדוש ברוך הוא, של מלכות שמיים, מלכות בית דוד, ושבעזרת השם יבנה בית המקדש, והשליטה באמת תינתן לקדושי עליון, כפי שאומר, כתוב בספר דניאל, שעם ישראל, עם הקודש, הוא זה שבסופו של דבר ישעבד מלכויות, כי למעשה אנחנו רואים מה אנשים עושים כשיש להם מלכות. בדרך כלל הם מעוולים, פושעים, רוצחים, שופכי דמים, הם יכולים לעשות הכל כדי להמשיך לשלוט בשלטון. ואנחנו רואים שחיתות, אנחנו רואים פדופיליה, דברים מאוד מאוד שליליים שיש בקרב כל מיני מנהיגי העולם. ולמעשה אנחנו מחכים למלכות שמיים שהיא נקייה, בנקיות כפיים, בטוהר וקודש,
ממקור הקודש, שזה בעצם מגיע מהמקום הכי גבוה שרק יכול להיות, שזה בעצם היחידה של היחידה שיש באדם, שיש בה, בעם ישראל, כי בסופו של דבר אתם קוראים אדם, ואומות העולם קוראים אדם, ואדם נברא בצלם אלוקים, ומאן דנפח מדילה נפח, מתוכיותו, מפנימיותו, ואנחנו רואים למעשה שההשפעה, כפי שאמרתי, האלוקית שיורדת מן השמיים, היא יורדת באותה תבנית, היא בנויה בצורה כזאת שהיא בעצמה, מבשרי אחזה אלו, אנחנו יכולים להבין את ההנהגה, כיוון שההנהגה הזאת מכוונת כלפינו כנזר הבריאה, כלפי האדם, שהוא מרכז הבריאה, נזר הבריאה, ולכן מבשרי אחזה אלו, ולכן בצלם אלוקים ברא את האדם. אז היות שכך אנחנו יכולים להבין את ההבדל. יותר מזה, אני רוצה רגע לעצור ולהכניס לכאן עוד איזשהו נושא אחד. הנושא הזה הוא באמת קצת שונה. אנחנו רואים הרבה חיילים נפטרים, נהרגים והמון המון מקרים. והשם ישמור, חיילים נהרגים, אנחנו בצער, עם ישראל בצער. אני רוצה לומר שאחד מ13 העיקרים של התורה הקדושה זה האמונה בתחיית המתים. האמונה בתחיית המתים, מי שלא מאמין בתחיית המתים גם לא קם בתחיית המתים, כי מיעוטיו של הקדוש ברוך הוא הם מידה כנגד מידה. ומכיוון שכך, גם צריך להסביר את זה גם כן יותר, הגמרא, למעשה אנחנו רואים שהנביאים מדברים על זה, שלעתיד לבוא יבולה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מהכל פנים. זאת אומרת, המוות יסתיים, זה דבר שהוא לא נצחי, הוא למעשה דבר שהוא לא בטבע הבריאה, אלא האדם הראשון בגן עדן מקדם לא היה אמור למות. ומכיוון שכך, זה לא בדיוק, זה תוצאה של החטא. אבל כשיתוקן החטא של האדם הראשון, גם המוות יבולה. לכן יבולה המוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מהכל פנים. אז האמונה בתחיית המתים, הגמרא מספרת במסכת סנהדרין על בעל פרדס. שבעל הפרדס למעשה היה צריך לנסוע למרחקים. הוא השאיר 2 שומרים לשמור על הפרדס. אחד מהם הוא חיגר, כן, שיש לו, אין לו רגליים, כן, הוא כיסא גלגלים. והשני הוא עיוור. ושניהם, ביקש מהם, תשמעו, יש לי תפוזים יפים כאן בפרדס, בצמרות העצים, ואני רוצה שתשמרו על הפרדס, אני חוזר בעוד כמה שבועות. טוב, כשהוא חוזר אחרי מספר שבועות, מהמרחקים, הוא מסתכל על הפרדס, הוא לא רואה פירות, הוא לא רואה בצמרות העצים את הצבע הכתום היפה הזה שהוא השאיר בפרדס, הוא רואה פרדס ריק והוא נבהל, והוא ניגש לשומרים ומאשים את החיגר. אז חיגר אומר לו, תשמע, אין לי רגליים, אני לא יכול להגיע לצמרות העצים, אני לא כתבתי. הוא אומר לו, תראה, אז הוא ניגש לעיוור ומאשים את העיוור, אז אתה כן יכול להגיע. הוא אומר לו, כן, אבל אין לי עיניים, אז איך אני לא רואה. מה עשה בעל הפרדס? לקח את החיגר, שם אותו על הכתפיים של העיוור, ואמר להם, ככה עשיתם את הפשע. כן, אז באמת החיגר אין לו רגליים, אבל אם שמים אותו על הכתפיים של העיוור, אז הוא באמת יכול לומר לעיוור, ללכת ימין אחרי שמאל ולהגיע לצמרות העצים ולכתוב. הגמרא מביא את זה כמשל לכך שבאחרית הימים, הקדוש ברוך הוא מחיה את המתים. הוא בא לשפוט את האדם, כן, יום הדין האחרון. ואז הוא בא אל הגוף, ובא אליו בטענה, אתה חטאת. בא הגוף ואומר, כן, אתה נפש בעמית, כן, הנפש, הגוף עצמו אומר, אני בלי הנשמה לא יכול להתקיים, אני לא יכול לבצע שום דבר, אני כמו בובה, אני כמו חליפת צלילה, אני כמו בגד, מה זאת אומרת? אם הנשמה לא נמצאת בפנים, אז אני לא יכול לבצע שום, אז אי אפשר להאשים אותי. טוב, אז הקדוש ברוך הוא בא ופונה לנשמה ואומר לו, תשמעי, את אשמה.
הנשמה אומרת, סליחה, אבל אני בלי גוף לא יכולה לפעול בעולם, אז זה כמו, אין לי חליפת צלילה לצלול במעמקי האוקיינוס הזמן וים החומר, אני לא יכול לבצע שום פעולה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מחזיר את הנשמה לגוף ודן אותם כאחד. ולמעשה, גדולה מידת טובה, אומרת הגמרא, ממידת פורענות, פי 500. אם כדי לדון את הגוף ואת הנשמה, כדי להעניש אותם, הקדוש ברוך הוא מחזיר את הגוף לנשמה ודן אותם כאחד, כדי לתת שכר, שזה גדולה מידה טובה, פי 500 ממידה רעה, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יכול לתת שכר רק לנשמה בעולם האמת, ולגוף לתת לו להישאר לשכב בתוך הקבר, אלא פשוט מאוד הקדוש ברוך הוא מחזיר את הנשמה לגוף, ונותן לשניהם שכר, כי הנשמה לא יכולה לקיים מצוות, היא לא יכולה להניח תפילין בלי גוף, היא לא יכולה לקיים טהרת המשפחה בלי גוף, היא לא יכולה לשמור בשר וחלב בלי גוף, או שבת, או כל דבר אחר, או מצוות פרו ורבייה בלי גוף. ולכן הגוף בעצמו גם כן צריך לקום את חיית המתים, ולקבל את השכר שלו, והשכר שלו הוא גם כן נצחיות ויבולה, מוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מהכל פנים. זה יסוד ב-13 העיקרים של התורה הקדושה, שמונה אותם הרמב"ם, וכל יהודי חייב להאמין בהם, כי אם הוא לא מאמין בתחיית המתים, הוא לא קם בתחיית המתים, כי מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. למעשה, הרבה אנשים שואלים את עצמם, רגע, איך יקום המתים? זה לא נשמע, זה לא מסתדר. ורק כדי להמחיש את זה, אני אומר שאם היינו הולכים לאנטארקטיקה, ולוקחים אדם שגדל רק באנטארקטיקה, נולד באנטארקטיקה, גדל באנטארקטיקה, יודע מה זה איגלו, יודע להדליק אש בתוך האיגלו כדי שיהיה לו חם, יודע לשבור את הקרח כדי לדוג דגים, יש לו מזחלת כלבים שהוא הולך ממקום למקום, הוא לא מכיר יש לו את המייל פרווה שלו שהוא מתגונן מפני הקור, אבל הוא לא מכיר את העולם. אין לו אינטרנט ולא... ואם לוקחים אותו ומביאים אותו לארץ ישראל, ומראים לו לחם. אין לו לחם, לא היה לו לחם, אין שם הספקה, הוא חי ממש בווילדרנס, בפרא, ופתאום מראים לו כיכר לחם. הוא טועם מזה, וואו, זה ממש טעים. איפה דגתם את זה? לא דגנו את זה, את זה לא דגים. זה, אתה רואה את הזירונים האלה? זה גרגירי חיטה, טוחנים אותם, אתה מראה לו איך שטוחנים אותם, מראה לו איך שלשים, איך שעופים, ואיך מכניסים לתנור, איך מוציאים את הכיכר הזה, והוא טועם את זה חם וטרי, וואו, איזה ממש טרי. אבל מאיפה מביאים את הגרגירים האלה? בוא תראה, אתה לוקח כמה גרגירים, ואתה זורק אותם בתוך האדמה, אתה עושה חריץ באדמה, אתה זורק אותם, הוא שאל, מה אתה עושה? למה אתה מאבד אותם? הגרגירים האלה כל כך יקרים, כל כך טעימים, כל כך זה, מה אתה זורק אותם? לא, אתה לא מבין. אני זורק עכשיו את הגרגירים האלה, אנחנו סוגרים את האדמה ומשקים את זה עם מים, ולאט לאט, פשוט מאוד, מה שקורה, הגרגירים האלה, הם צומחים. הם צומחים? מה זאת אומרת צומחים? הוא לא מכיר את הכוח הצומח בכלל. מה זה צומחים? איך הם צומחים? למעשה אנחנו חווים חוויה של תחיית המתים כל הזמן, אנחנו פשוט לא מבינים שבשבילנו זה הפך להיות טבע. התרגלנו, רגל, התרגלנו. אנחנו לא רואים, אנחנו אפילו לא מבינים מה אנחנו רואים. הכל נס פה. כשרואים תינוק פתאום יוצא אחרי 9 חודשים מהבטן, כאילו... איך בדיוק זה קרה? איך בדיוק ב9 חודשים? זה קצת מהר מדי, לא? זה צריך לקחת איזה אלפי שנים, לא? כדי ליצור איזה יצור חי. היא כל כך מורכב עם אוזניים, ומערכת צינורות כזאת שאפשר לפרוס אותה על פני כדור הארץ במספר פעמים, ואת המוח, ועיניים, ובכלל, איך זה בדיוק קורה? הטבע עצמו הוא נס. אין טבע, הטבע הוא אשליה. למעשה יש נס נוסף, והנס הנוסף הוא שלנס אנחנו קוראים טבע. זה הנס. שבכלל כדי ליצור בחירה חופשית לאדם, אז כל הקיום שלנו הוא ניסי לחלוטין, וכל המציאות שלנו היא ניסית לגמרי,
והמחדש בטובו בכל דברים מעשה בראשית, כל רגע מעשה בראשית מתחדש, זה לא משהו בציר הזמן אי שם, וכל הזמן הקדוש ברוך הוא עושה את האלקטרונים סביב האטומים ומקיים את ההוויה ומהווה אותה, כן, הוויה, מהווה את הכל, אתה מחיה את כולם, כי רגע באפו חיים ברצונו, ולמעשה הכל נס והכל בתלות אינסופית, כי מי מסובב את כל האלקטרונים סביב האטומים, ומה יקרה אם לרגע האלקטרונים יחדלו להסתובב סביב האטומים, החומר יהפוך להיות עין ואפס, הוא הופך להיות מיש לעין. אז כל המציאות שלנו היא ניסית לגמרי, וזה עוד נס אחד שבכלל אנחנו קוראים לה נס טבע, והתרגלנו אליו, זה ליפול לתוך האשליה הקיומית. למה? למה נוצרה האשליה הקיומית? כדי שתהיה לנו בחירה, ונוכל לבחור. השאלה אם התוארנו מהמטריקס, מהנפילה לתוך עולם החומר, שקולה אותנו וכובל אותנו, ואנחנו לא רואים אפילו את תחיית המתים בטבע. הרי מה קורה? כצמח השדה נטתיך, כאדם עץ השדה, אנחנו לוקחים את הגרעין הזה וטומנים אותו באדמה ומשקים אותו והוא נרכב. רגע, אבל שאל אותי מישהו, כשאמרתי את זה בבית אבלים, אז הוא אמר לי, אבל אנחנו מזדקנים, אז אנחנו נגמרים. אז אמרתי, כן, גם הזרע נגמר. אז אתה שם אותו באדמה ואתה משקיע אותו, הוא נרכב ונרכב ונרכב ומגיע לאפיסת כוחות, ואז הוא מתבקע לשניים, ואז אתה אומר, אפס תקווה, ואז הוא מתחיל להרבית. אז למעשה, ואז יותר מזה, החידוד הוא שלמעשה אי אפשר, אדם שמאמין בתחיית המתים, אבל לא מאמין בתחיית המתים מן התורה, גם אז הוא נחשב לכופר. זאת אומרת, איפה זה כתוב בתורה? הרי לכאורה זה לא כתוב בתורה. אחד מהמקומות שבאמת הם מהווים ראיה לתחיית המתים מן התורה, זה בפרשת בלק, שבא ואומר בלעם, תמות נפשי מות ישרים, הוא בא לקלל את ישראל, נמצא מברך, ואז הוא אומר, תמות נפשי מות ישרים, ותהיה אחריתי כמוהו. אז מה זה, אומר אריזה, על מה זה תמות נפשי מות ישרים? זה אדם שמת במיטה, מת במיטתו, מיטת נשיקה, מה שנקרא. זה מות ישרים. כמו שאהרון הכהן מת, כמו שכן, כל הצדיקים הגדולים מתים, מות ישרים. ותהיה אחריתי כמוהו, אז אחרי שאתה מת כבר, אז מה עכשיו אתה מבקש? מה זה ותהיה אחריתי כמוהו? הכוונה היא, אחרי שאתה מת מות ישרים, תהיה אחריתי, זה לעולם הבא, כמוהו. זה בלעם אומר את זה. אז אנחנו קצת צריכים להתבייש. אם בלעם אומר את זה, אומר כזה דבר, בלעם הרשע, אנחנו צריכים להבין מתוך דבריו, שאנחנו שרוצים להיות טיפה יותר צדיקים, הקדוש ברוך הוא צריכים להבין שבאמת הוא ראה שיש עולם הבא, והוא רוצה שתהיה אחריתו כמותם, כמו עם ישראל. כלומר שכדי שתהיה אחריתו כמו עם ישראל, הוא צריך לחיות כמו עם ישראל, וזה הוא לא עשה. אבל כל פנים, למרות שהאריזל כבר מדבר על זה שבאמת היו גלגולים אחרים לבלעם, בנבל הכרמלי, ואחר כך ברזילי גלעדי, והטוב שבו השיג תיקון, ולכן הוא התנבא, ובאמת אם התורה הציגה את הדברים כך, וכתבה את הדברים כך, אז כנראה שיש לו איזשהו תיקון כלשהו, אז לטוב שבו כן יש תיקון בברזילי גלעדי, מיושבי שולחנו של דוד המלך, כי הוא התגלגל בנבל, נבל זה לבן, ובעצם נבל זה אותיות לבן והיפוך, והוא בא לתקן כי הוא קלקל בפיו, בא לקלל את ישראל מרצונו, נמצא מברך כי הקדוש ברוך הוא סיבב את זה, אבל הוא רצה לקלל. אז לכן הוא התגלגל בנבל, והוא בא לתקן, נמצא גם כן מקלל את דוד המלך, ולכן וידום ליבו בקרבו, אי הוא לא חזי, מה זה לחזי, הוא לא ראה, מזל שלא ראה, שהוא בא לתקן, נמצא מקלקל, והפך להיות אבן, דום לב. כן, אז הוא, אבל למעשה הוא דום לב במיטתו, הוא מת מות ישרים.
נבל, וגם ברזילי גלעדי. למה? כי בלעם אמר, תמות נפשי מות ישרים, אז הוא זכה גם כן למות מות ישרים, גם כן במיתתו, ולמעשה ברזילי גלעדי היה אוכלי שולחן של דוד המלך, כי כשדוד המלך היה בצרה, ברזילי גלעדי סיפק לו מזון, ואחר כך למעשה הוא משאיר גם צוואה לשלמה המלך, שברזילי גלעדי מאוכלי שולחנו, שכך השיג בלעם את הטוב שבבלעם את תיקונו. כל פנים, אנחנו רואים האדם הוא כאדם עץ השדה, וגם אם אדם מזדקן, ויש אשליה כזאת של אין תקווה, כמו הזרע. בסופו של דבר יש את הרפח ניצוצים שנמצאים בקבר בעצמותיו של האדם, ושתצם הלוז, ובסופו של דבר, אחרי שכבר כמעט אין תקווה, אבל המוות עצמו צריך להבין שהתכלית שלו הוא שיתעכל הרע שיש באדם מחטא האדם הראשון, יצר הרע. כי כל הבשר והגידים והדם והכל חוזר למקורו, ליסודות שלו, וכשהקדוש מקים את האדם בתחיית המתים מחדש, מקים אותו בלי היצר הרע. לכן המוות עצמו הוא תיקון. הוא תיקון לחטא האדם הראשון, כי רק כך מתכפר החטא, ויוצא ממנו הרוע שנכנס פנימה. אומר רבי דוד משה ואלי, ובזה אני אסיים את ההרצאה, שאני מקווה שהייתה קצת ארוכה, אבל אולי גם הייתה חשובה. למי שמבין עניין, כמובן שמי שלא אוחז, אז כנראה שצריך לחזור על זה אולי קצת יותר פעמים, או מי שלא מסכים, אז שיחקור בעצמו, לוודא שבאמת הדברים הם ככתבם. אבל בכל אופן, רבי משה דוד ואלי כותב דבר מדהים. הוא כותב שהמוות זה אחד מהדברים, המתנות הכי טובות שנתן הקדוש ברוך הוא לבני אדם. כי קודם כל אנחנו מדברים על זה שהמוות הוא תיקון, כי אז הרוע שיש באדם יוצא ממנו, ואז כשהוא נברא בתחיית המתים הוא נברא בלי הרוע. וממילא יבולע המוות לנצח, כי המוות ויצר הרע זה בדיוק אותו עניין, אותו מלאך. והוא טוען, אומר רבי דוד ואלי, מה שיקרה בסופו של דבר, היום כשאנחנו רוצים ללמוד משהו, אנחנו פותחים ספרים. וכדי להבין, למשל, עניינים רוחניים, אז באמת רבי שמעון בר יוחאי כתב בחוכמתו מה שגילה לו אליהו הנביא, והגיעו לו המלאכים והשכינה הקדושה במערה. אבל אומר הרמח"ל שכשתתגלה נבואה בישראל, יחווה הנביא את כל מה שכתב רבי שמעון בר יוחאי בספרים בחוכמתו. אבל הוא יחווה חוויה, זאת אומרת, הוא כבר בעצמו יראה את עולם הבריאה ואת עולם היצירה ואת עולם... הוא לא צריך לפתוח ספר בשביל ללמוד מה קורה בעולם הבריאה, או לפתוח ספר כדי ללמוד מה קורה בעולם העשייה, אלא פשוט מאוד, הנביא, כן, יש לו איזו עליית נשמה, והוא רואה גם כן בחיזיון, והוא רואה את הדברים בנבואה, הוא רואה את העולמות הללו, אבל לעתיד לבוא יהיה משהו אחר. המוות עצמו, זה כמו שהאדם, כרגע המוות הוא עם צער, או מלווה בצער, או מלווה בהתניה שלילית, ובפרידה מיקירים, ומלווה בכאב ובטרגדיה, כן? אבל, בפטירה, אבל למעשה לעתיד לבוא, המוות יהיה משהו אחר לגמרי, יהיה מקור הידע. זאת כשאדם ירצה לעזוב את הגוף, הוא עוזב את הגוף לרצונו, הולך ומטייל בעולמות עליונים, כאילו הוא קנה כרטיס טיסה לאמריקה, לרצונו, והוא חוזר מתי שהוא רוצה. ואז הוא מטייל בעולמות עליונים, לא רואה אותם במחזה הנבואה, אלא הולך ורואה אותם בפועל, וחוזר חזרה משם, ולמעשה זה הופך להיות מלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. הדעת זה התחברות.
האדם ידע את חווה אשתו, אז הוא התחבר לחווה אשתו. דעת אלוקים, זה התחברות אל אלוקים. המוות עצמו, בסופו של דבר, תיקון חטא עץ הדעת, למעשה, הדעת אלוקים תגדל, מכיוון שאז האדם יוכל לטייל, לעזוב את גופו בעולם הזה לרצונו, ולחזור אליו מתי שהוא רוצה, ולטייל בעולמות עליונים, לקבל גוף רוחי, רוחני, ולטייל בעולמות עליונים, ולחזור חזרה אל הגוף שלו כשהוא רוצה. זה לא יהיה מלווה בכאב, לא מלווה בצער הפרידה, לא מלווה בחוויה לא רצונית או בטרגדיה, אלא בחוויה חיובית, בשמחה, מרצון. כשאתה רוצה ללכת לטייל, לראות את העולמות העליונים ולחזור חזרה, ואתה יודע אותם מכיוון שחווית אותם, לא בגלל שפתחת ספר. אז למעשה המוות עתיד להשתנות במהות שלו, בגישה שלו, בהתייחסות, הוא הופך להיות מן הדבר הרע ויותר הדבר שיש לנו היום לדבר הטוב ביותר שיש לנו היום. ויש לנו בסופו של דבר מתנה גדולה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו לדעת אלוקים, להתחברות אליו. המקור הידע, מקור הדעת האלוקים. תודה רבה למאזינים.